שלום לכולם. זה הספר שדודי תרם, הוא והאימא. ספר הפטרות מאוד יפה, מאוד איכותי, מעוצב, מיוחד לקודש נט. זה הספר. לילו נשמת משה בן רחל שנפטר ביוזן בניסן. נדבת האימא והבנים והרב יונתן. ספר מאוד יפה יפה, עם אצבע מיוחדת. אצבע מאוד מיוחדת. משמיים זה נפטר הפטרת מחר חודש. ויאמר לו יונתן, מחר חודש. הפטרה מאוד יפה. ספר הפטרות. יישר כוח. כל הכבוד על המצווה, ספר מאוד מאוד יפה וייחודי.